Opa! היום יסופר, אלא על איש זקן ומוזר, אין לו פרוטה, ביתו הספסל, אבל חיפור זהב וזמר על שפתיים, אם יש סיבה אצלו היא בעיניים, ידוע הוא בכל העיר, אהוב על כל במבינו, וסבא פיקולינו, איש החרק הלל ישים אצלי לקונצרטינו, סבא פיקולינו, סבא פיקולינו, שחי מן האוויר, ביום וליל עם חורף וסתיו, הילדים רצים אחריו, ומבקשים אותו להתחיל לשיר את זה מהגיל. ואז הזקן אינו מסרב, ומנגן וגם מתלהב, אמנם קולו לא עובד ודל, אבל
זהב וקסם על שפתיים, אם יש שמחה אצלו היא בעיניים. ידוע הוא בכל העיר, ראו בכל במדינו, זה שר הפיקולינו, שר הפיקולינו. את משחר ועלי ישיר לצליל לקונצרטים. שר הפיקולינו, זה שר הפיקולינו, שחי מן האוויר ולא פוסק משיר. סבא פיקולינו. דפק שחרית. אך היא תקפה כמעה והדינה בפיה. לאסונה שועל בקרבתה הופיע. ריחה של הגבינה הוצאה אותו פתאום הריח הנוכל, ויאמר גם לטעום. תעשי חרוזים. לעץ על קצות העגלה ושחבת בשבילך זה נשבל את הגלת לא צריך להפוך לעץ על קצות רגליו ניגש הוא צעד לצעד ונענע בזנה נושא למעלה שתי עיניו ובכל ערב גונב הדעת אומר מה יפה אך זה חרטון אך זה צבא לא יאומן כי יסופר ואיזה נוי נוצות ואיזה ברק עיניים רגע שכחתי אבי אשפג אבי דביר על אבי אשפגת משפיע על המוח אני לא חשוב אני לא נוגע שאני אשפגת שאל את יואל ברגע זה נזכר הציפור נזכר חול את מרנינה גלגיש ושם מחנק בה זפק זה קוראים לזה זפק בספק ובכל ערב גונב הדעת פצחה פיה וברגע זה הגבינה נפלה מפיה תפו על הערמומי חטף וברח עם המלכוח תודה רבה ומפאי מרדו לסחרים. יואל, תראה את האמת כאמת, המון, המון זמן לפני שיגעון. תשיר ליוחנה. נחמן ופייג פייג ונחמן פייג זה ישנים אנטיקה לא, זה מה... אלה מהמאה שערים פייג
אני אראה אחר כך. יאללה, אני לא רואה. תשיר ליוחנה. נחמן, ופייג. פייג ונחמן. פייג? פייג. זה ישנים אנטיקה. לא, זה מה... אלה מהמאה השערים. פייג. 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 זה נבא. אני אראה אחר כך. יאללה, אני לא רואה.